היי, היי. תמיד חלמתי רק על חלומות רזים, רוצה להיות כמו כל האנשים שמעזים. אני תמיד רואה את חברים שלי רצים, ואני יושב בצד עם כפכפים. לא משנה כמה ארצה ואנסה אני לא יכול. ששואלים אותי על תחביב אני אומר רק לאכול. בכל ארוחה כולם מבקשים מנה שנייה, ואני הוא זה שמפחד לשאול. אני ביליתי רוב חיי וחי בתוך ילד שמן, די עצלן לא מיוחד וששונא להתאמן. אני לא עושה כלום וחולם על חלומות רזים, עוצם את העיניים, מביט לשמיים, פותח ידיים, אומר גם אמן. שמדובר בבחורות תבין שלי זה קצת קשה, אחרי הכל סתכל עליי. מי אותי תרצה? היא רוצה גבר חטוב עם 6 קוביות, משהו שאף פעם לא יהיה. פותח את הארון, מתחיל למדוד בגדים, מודד אחד אחד, שום דבר לא עולה. מסתכל במראה, אני בשוק ומתפלא. ידעתי שהשמנתי, איך כל כך הרבה. אני צריך בגדים, נכנס אל החנות, מתלבט אם להגיד את המידה או בטעות. היא מצטערת, למה אין לה את המידה שלי? אמרה לי שללכת לחייט זה די פשוט. אני לא רוצה לאכול עוד, אני צריך. מכין לי חביתה ועוגיה וגם כריך. אוכל כל מה שזז, אני אכלתי גם תסביך. ללכת ברחוב זה די מביך. אוכל כמו חיה ואין ממה להתלהב. שיורדים עליך כל הילדות זה טיפה כואב. מה שנשאר זה להצחיק ולהדחיק וזה מספיק, ולא אפסיק עד שאחטוף פה התקף לב. היי